אהלן חברים, יש לנו היום לקסוס IS 300H, שנת 2014, אבל זה רלוונטי לכמעט כל הדגמים ההיברידיים של טויוטה ולקסוס. יש לנו תקלה, cooling performance of hybrid battery is low, constant dealer. מה זה אומר? זה אומר בעצם נקרא לזה היעילות או איכות הקירור של הסוללה, של המתח הגבוה, הסוללה ההיברידית, לא טוב, הדבר הזה לא טוב לנו, כי זה בעצם מקצר משמעותית את חיי הסוללה, תכף שיכול גם לדפוק לנו אותה, וצריך לטפל בזה. אז בגדול, מה אחראי על הקירור של הסוללה ההיברידית? כי יש לנו כאן, מאחורה, מתחי קירור, שמאחוריהם יש תעלה, תכף נפתח את זה, נראה את זה, מאחוריהם יש תעלה, שמגיעה לנו אזור הזה, זאת התעלה, ופה יש לנו בלואוור, איזשהו מפוח כזה שאחראי לשאוב, לינוק אוויר מהחלל בעצם הנוסעים, תא הנוסעים, ולהזרים את האוויר פנימה לכיוון הסוללה לטובת הקירור שלה. אז מה שבדרך כלל קורה כאן, חוץ מזה שבתיאוריה יכול להיות שהמנוע יפסיק לעבוד וכולי, בדרך כלל בצנרת יש איזשהו פילטר שהיא רשת והיא מסתיימת מאבק, תכף נפתח את זה ונראה, זה יכול להיות לכל אורך הצנרת בגדול, כאן, דקה נפתח פה את הפלסטיקה. אוקיי, ניצלנו את החלק הזה, כאן בעצם ניצלנו הכונס, הוא רץ פנימה, בדרך כלל הפילטר יהיה לנו טיפה בפנים. כבר אפשר לראות שכאן יש לנו לא מעט אבק, סביר להניח שבפנים סתום לנו. כאן נשלוף גם את זה. אוקיי, הוצאנו גם את החלק הזה, ואפשר לראות, לא יודע כמה אפשר לראות, אולי אני אשים פלאש תכף, שבפנים זה נראה די סתום. אני אעצור את הסרטון, אני אשים פלאש כדי שיהיה אפשר לראות את זה בצורה יותר ברורה. זה בעצם איזשהו פנס כדי להאיר פנימה, ואפשר ממש לראות איך שהכל כאן סתום, יש פשוט שכבה ממש גדולה של אבק, ממש עבה, והיא בעצם חוסמת את המעבר של האוויר, וזה בעצם מפריע לנו לקירור של הסוללה. מה שנעשה, פשוט ננקה פה טוב טוב את כל הסיפור הזה, וכנראה שהבעיה תהיה מאחורינו. מומלץ אגב לעשות את זה לא רק שנדלקות את התראות וכולי, אלא פעם בטיפול או משהו, לפתוח לנקות. כאן זה טיפה יותר קשה, אבל בפירוסים וכאלה זה יותר נוח, יותר נגיש, וזה אמור לפתור לנו את הבעיה. אז כדי שתהיה לי גישה יותר נוחה, פשוט פירקתי כאן את השרוול מכאן, הוצאתי אותו, הנה אצלי ביד, ואפשר ממש לראות, נעשה את זה מול השמש, איך שהדבר הזה סתום. ממש מלא אבק, תכף ננקה אותו, נחזיר אותו, ונראה אם הבעיה נפתרה. אז ניקינו את הפילטר, מצב כמו חדש מה שנקרא, נרכיב אותו תכף במקום שלו, את שאר העניינים פה, ונראה. את הכל, מה שצריך. גם מאחורה. בואו נראה אם עדיין יש לנו את ההודעה, לפעמים צריך לכבות ולהדליק, או לחכות כמה שניות, אבל אפשר לראות, סדור רגע את הדלת, שכבר אין לנו את התקלה, ברוך השם, שיהיה לכולם בהצלחה.